בנוסף, מעבר לאפשרות שלנו כאן של ה-Color Correction, יש לנו את האפשרות הנחמדה שנקראת Speed Timelapse. בוא נדבר קצת על כל הקטע של המהירויות של הסרט. אז ככה, כשאני מריץ את הסרט, בוא נראה שזה כל אורכו, כאן, אני מריץ אותו רק במהירות רגילה. אני כרגע רוצה להאיץ אותו, אבל יודעים מה? בוא נפריד את הפס קול מהסרט. שהפס קול ימשיך בקצב רגיל והסרט ירוץ יותר מהר. נעשה לו ימין בעכבר ונגיד לו כאן split audio. איפה אתה? הנה כאן. לא split clip שזה חותך אותו, אלא split audio. הפס קול יצא החוצה, וכאן קיבלנו השתקה של הסרט. הנה נוכל לראות מיוט על הסרט. אוקיי, עכשיו אנחנו מדברים על המהירות של הסרט. אז לפני שאני ניגש בכלל לכאן ומדבר על הספיד וטיימלאפס, דיברתי בעבר כמה פעמים על האפשרות הזאת שבעזרת מקש שיפט, אם אני מזיז סתם, חתכתי אותו. לא שיניתי את המהירויות. בואו נתחרט. אבל אם אני לוחץ על שיפט, רואים את החץ השחור שהפך להיות חץ לבן, ואז למעשה כרגע דחסתי אותו, והמהירות כרגע 157% יותר מהר מאשר מקודם. נעשה 200%, אז בדיוק אמצע הסרט, הנה כאן. אז בדיוק אני חתכתי הסרט, זה אותו סרט, רק קיבצתי אותו ותוכלו לראות את הכל הרבה יותר מהר. המוזיקה באותו קצב, כי אנחנו התקנו את החוצה. בואו נראה את הפרויקט הפעם בצורה הרבה יותר מהירה על מצדה. בואו נחתוך כאן. ואת הקטע הזה, עם שיפט, אנחנו נדאג שיהיה הרבה יותר איטי. רגע, זה לא הלך לי, כי היינו כאן, היינו צריכים כאן את החץ השחור. עכשיו רואים את האחוזים, ואז באמת אנחנו עושים אותו הרבה יותר איטי כרגע לעומת מקודם. בואו נראה. אוקיי. אז יש לי כאן דוגמה, אני אראה את המהירות גם על הסרט הזה של ארץ ישראל. אם אני אכנס לספיד ולטיימלאפס, אתם רואים פה למטה את הסלו והפאסט. ואני יכול לשנות את המהירות כאן אם זה איתי. או לתת לו מהירות מהירה. עכשיו אם אנחנו בנורמל למשל, אנחנו יכולים גם להגיד לו כאן בפריקוונסי, תראה לי כל את הפריים, כל העשירי קוראים כאן, הראשון, הרביעי, השביעי, אז אם אני קובע כאן כל שלוש למשל, כל ארבע, אז הוא יריץ את הסרט, אבל כל פריים רביעי הוא יראה אותו. ואז יהיה כאילו מן שקופיות, טה-טה-טה-טה-טה, ולא כרצף אחד לכל האורך. לגבי המהירות, יש לנו גם אפשרות כאן, שנקראת מהירות משתנה. שאנחנו יכולים להריץ את הסרט, variable speed, אבל בכל נקודה עם הנקודות האלה כאן, לקבוע לנו מהירות שונה במהלך הסרט. אז את התחלת הסרט, בואו נעשה כאן play, את התחלת הסרט אנחנו נריץ במהירות רגילה. לא, אני עוצר כאן, וכאן בקטע הזה אני חוזר, אני קובע נקודה, טיק טיק, רואים? קבעתי נקודה, מכאן אני רוצה רגיל, דווקא את הקטע הזה הראשוני, אני עושה אותו יותר מהר, fast. אז בואו נראה. ולכאן הוא חוזר במהירות רגילה. אוקיי. אני יכול עכשיו, מהקטע הזה כאן, לעבור למהירות איטית. אז עכשיו אני הולך לסלו. קובע נקודה כמובן, דאבל קליק. ברגע שקבעתי נקודה, אני קובע את המהירות שלה החדשה. ונותן לה כאן הרצה איטית. שימו לב שכל הזמן זה משתנה. למה? כי כאן המהירות היא רגילה. אבל אם אני רוצה שגם כאן אותה מהירות תהיה, אני יכול לעמוד על הנקודה הזאת, לראות כמה שזה 49, לבוא לכאן, וגם כאן לקבוע את אותו מספר 49. למעשה המהירות עצמה שקבעתי כאן תהיה אותו המהירות גם כאן. וכאן אני רוצה לעבור נניח, למה שאני אעשה את המשחק הזה? אז תחשבו באמת על מישהו שיורד ככה מהמטוס, כמו בכל הסרטים, וכשהם יורדים ממטוס, באים אליכם, הם באים בריצה. אבל כשמתקרבים אליכם, ת, ת, ת. כלומר, המהירות אז הרבה יותר איטית. זה מאוד מקובל שפריטים מרחוק איכשהו להאיץ אלינו, שמתקרבים אלינו, לתת להם את המהירות, וכך אני יכול לשלוט בכל נקודה במהירות שאני אחפץ בה. אז בואו נגיד, עשינו מה שעשינו. בואו נעשה כאן אוקיי. ונריץ את הסרט עכשיו. רואים? לא רואים כאן שום שינוי.
אבל כשאני אבוא לכאן ויריץ את הסרט, תוכלו לראות מן הסתם, ברגע שיש מהירויות הוא כבר לא מאבד את הכל, אז זה הרבה יותר איטי עכשיו, לעומת מקודם. אז בגבי באמת פחות רואים את זה, עשיתי את זה 50% מהמהירות, רואים כאן קצת יותר איטי, תראו אותה ככה וכן הלאה, מלטף את הראש לאט. הנה גם הבחורה הזאת זזה. אוקיי, אז זה הרעיון שאנחנו יכולים גם לשחק עם דאבל קליק כאן, עם נושא של variable speed, עם מהירויות משתנות.